בסרטון הבא נדבר על ערכים של טנגנס בכל מיני זוויות, לאו דווקא ברביע אחד. בסרטון הזה נתחיל בלדבר על הסימן של טנגנס ברביעים השונים. אז הנה רביעים שונים, של מעגל היחידה, הנה. בואו נתחיל ברביע אחד. תראו, הנה נקודה אופיינית של חיתוך של זווית עם מעגל היחידה, ה-X וה-Y הם הקוסינוס והסינוס. ברביע האחד ה-y הוא חיובי, לכן הסינוס הוא חיובי, וגם ה-x הוא חיובי, ולכן הקוסינוס חיובי. אבל מה זה טנגנס? טנגנס זה סינוס חלקי קוסינוס, ולכן הטנגנס זה חיובי חלקי חיובי, ולכן טנגנס הוא חיובי ברביע האחד. בואו נעבור לרביע השתיים. ברביע השתיים, הנה נקודה אופיינית xy, ה-x הפעם הוא שלילי, וה-y חיובי. ה-y זה הסינוס חיובי, ה-X זה הקוסינוס, שלילי. טנגנס זה סינוס חלקי קוסינוס, ולכן הטנגנס הוא שלילי ברביע 2. רביע 3. אז הנה רביע 3, הנה נקודה אופיינית, גם ה-X וגם ה-Y שליליים, לכן גם הסינוס וגם הקוסינוס שליליים, ולכן הטנגנס, שלילי חלקי שלילי, זה חיובי. רביע 3, טנגנס חיובי. רביע 4, אחרון חביב, סינוס וקוסינוס, ערכי ה-X וה-Y, הסינוס עדיין שלילי, ה-Y שלילי, אבל ה-X שוב חיובי, הקוסינוס חיובי. סינוס חלקי קוסינוס, שלילי חלקי חיובי, זה שלילי, טנגנס הוא שלילי, ברביע 4. שימו לב מה לא עשיתי. לא לקחתי איזשהו שליף עם הסימנים של סינוס וקוסינוס, ואז השתמשתי בזהות. אלא שחזרתי בקלות את הסימנים של סינוס וקוסינוס. בדיוק באותה מידה, אני לא מציע לזכור מין דברים כאלה בעל פה. אולי נתקלתם, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, ולזכור את זה בעל פה. אה, אה, לא כדאי. קל מאוד לשחזר את זה, לפתח את התובנה, פשוט מהבנה של מה זה סינוס, מה זה קוסינוס, ומה זה ת'